ההפתעה שלי לחבר'ה, הם יודעים שאני בא. קבלו אותו! מה אתה עושה פה? איזה אפס, איך הוא בא ואנחנו צחקנו עליו. אתה מולבן במה שקורה לה? אני לא יודע מה קורה פה. מה זה? מה אתה עושה פה? זה מדהים. מה אתה עושה? וביטס כזה צוחק בכזה... אחרי הייתי לחוץ כבר לגמרי ספילתי. זה היה ידוע מראש. זין שלי. זין מה שלי. שאלתי לפני 2 דקות? שאלת אבל לא ידעת. מה שאלתי? שאלת אבל לא אמרת כלום. הוא שאל. פחד של מפגר. וואי. זה לא שהוא נוחת ב5 יום, שישי אתה צודק. איזה גרמן, איזה זה לא היה שקר. כן, הוא... לא, אני לקראת הסוף כבר היה עוד משהו. לקראת הסוף היה עוד משהו זה גדע כבר הייתי... עכשיו טוב, יאללה, כולם הגיעו את הפורט. כן, מפגן. יואו. איך זה קרה? רגע, תן לי רק לעבור. הייתי צריך להניס את הטיסה בגלל הוויזה, אבל מה? אתה רשמת אותך? אחי. מבלבל מה שקרה. אני לא יודע. אתה היית צריך להיכנס מהערובה, לבוש אדום, עם סאק. אומרים שבארצות הברית יש ג'אנק פוד, ובדרך כלל זה משמין אחי, אבל מה? כן, זה לא... בטח, למה אתה הולך לזה, אחי? תעבדו 15 שעות.